אנחנו חוזרים עכשיו אל הדברים שהבאנו בפתח המהדורה ממעבר קונטרה. מסתבר שלצד הזעם על ישראל שמונעת מהדרוזים את המסע השנתי, נשמעים היום בשקט גם קולות שמספרים שהדבר נעשה דווקא לבקשת התושבים. הפרטים בכתבתו של רן ברמוז. את המהומות בסוריה והצהרותיו האחרונות של אסד בגנות ישראל כבר מתחילים להרגיש גם ברמת הגולן. מדי שנה בתאריך הזה בדיוק, ה-11 בספטמבר, עוברים מאות דרוזים תושבי הכפרים בגולן את הגבול לסוריה ועולים לקברו של הנביא נביל, הנחשב קדוש עבור בני העדה. למרבה ההפתעה, היום חיכתה להם במעבר קונטרה קבלת פנים אחרת לגמרי. סגור, סגור, בהוראת צו אלוף. בתוך זמן קצר תושבים נוספים מהכפרים הגיעו למקום והחלו להתעמת עם השוטרים והחיילים במחסום. كل وحده بدها تروح تشوف اهلها واولادها وعم بيلاقوها هون وبيقولوا لها فيش الكرواح شو رايك ردت فعل داخليا عندها نحن بنضل عرب سوريين بارض محتله وبنضل ندافع عن كرامتنا حتى نموت تواصل مع وطننا هو بالنسبه لنا الشريان الحيوي انها السيبه الرسميه بكشه של משרד הפנים לסגור את מעבר קונטרה גם למעבר שייחים שר קיבל חוות דעת ביטחונית/מדינית ביטחונית שאומרת שלא נכון לצאת כרגע לסוריה. ולכן המעבר שלהם לא מתאפשר. אולם, מאחורי הקלעים מסתבר כי הדרוזים עצמם הם אלה שביקשו את סגירת המעבר, מחשש להצטייר בעיני ישראל כתומכים באסד, ולחלופין גם חשש מפני השלטון הסורי, שלא בדיוק נמצא כרגע במצב רוח פייסני. ברמת הגולה יש כבוד 500. בואו נדבר על אחוז 10%. שהם לא רוצים כאילו כל הנסיעה הזאת לשם. אנחנו הם נגד אסד. יש בעיות אנשים הולכים, וזה בריאה. אדון, לא צריך ללכת בזמן כזה. גורם בכיר במשרד הפנים אישר לחדר החדשות כי נכבדי העדה פנו אל השר אלי ישי בבקשה לסגור את המעבר. דבר שכפי שאתם יכולים לראות, הרתיח חלק נכבד משאר התושבים. אין הדמוקרטיה שתתחלף ישראל, הדמוקרטיה זייפי. בזידו לקרח בישראל ועביתבתו אינה פעלן דבלת אחדילן. נחנה משג'ג'הון, נחנה אינה חק שרעי בזיירת ווטנה. לאזים יג'י קולון נלש, מה רחנש? למשו סבב. מדובר צהל נמסר לנו כי השטח כולו נסגר מסיבות ביטחוניות. סגן השר איוב קרה החליט להירתם לעזרת הדרוזים. اليوم איוב קרה من لما فاق الصبحيات طلع على القدس مشان يحارب هذا القرار ويغيره. אבל עד שתתקבל החלטה, אנשי מג'דל שמס המשיכו להתקל במחסום שימנע מהם כניסה לסוריה, עם או בלי לדעת שהסיבה לכך שהוא נעול היא בכלל בגלל תושבי הכפר שלהם. السياره بدها تطلع على هون على المتسبي يطلع المتسبي حسب رايي انا يطلع على البلد لانه حرام تستنوا على الفاضي معك ولا صغار معك هاي בנושא הזה מצטרף אלינו מול פנינו בירושלים סגן השר לפיתוח הנגב והגליל איוב קרה. ערב טוב לך. ערב טוב. הופתעתם הבוקר? כן, בהחלט. בשבילי זה הייתה הפתעה לא נעימה, כיוון שביום חמישי סיכמנו עם כל הגורמים שהחבר'ה יוצאים לביקור הומני בסוריה. נכון, היו חששות לביטחונם, לעתידם, יש שם מהומות וכו', אבל איש לא אמר שידחו את הביקור שמתקיים מזה שנים רבות. והגעתי לישיבת הממשלה, דיברתי עם השר אלי ישי ועם ראש הממשלה, ואני מקווה שנשמע בשעה, שעתיים הקרובות, בשורות חדשות בעניין זה. אז בעצם יכול להיות שבשעות הקרובות, בימים הקרובים, עוד יאפשרו להם לצאת? יכול להיות שהיום או מחר יוכלו לצאת, אך אם נקבל חוות דעת שאפשר להוציא אותם בהקשר לביטחונם ועתידם במהומות שם, כשהם בסך הכל תושבי ישראל וצריך לקחת בחשבון, פגיעתם אם יקרה חס וחלילה, ועל כל השאר הדברים התגברנו, נשאר הנושא הזה, ואני מקווה שהשר אלי ישי ימצא לו פתרון ויודיע לי בשעה הקרובה. כן, אתה מדבר על החשש לביטחונם האישי של המבקרים, אבל אולי פחדו בישראל שהממשל הסורי יעשה בהם שימוש שלא ייראה לטובה מבחינת ישראל מול העולם. אין קשר לזה, זה סתם שמועות, לא, דבר לא רציני. זה ביקור דתי, זה והומני. ואיננו ביקור פוליטי, אני מעריך שאלה שיצאו מבינים את המשמעות
ומי שעשה דברים לא בסדר בעבר, הוא שילם על כך מחיר ששנה אחרי כן ולמשך תקופה ארוכה לא קיבל עוד פעם להיכנס לסוריה. אנחנו לא נכנסים למחלוקות בסוריה, הדרוזים אינם חלק בסכסוך היום בתוך סוריה, והאזור שהם נוסעים אליו יחסית שקט, ולכן הסברתי את זה שגם היה מוכן כל מי שנוסע לסוריה לחתום על, בעצם על הצהרה שהוא אכן לא ידבע אם חס וחלילה ייפגע ולא יסתובב באזור המהומות. ואני חושב שבסופו של יום, למרות שהחוק איננו נותן מענה בהקשר לזה, שאם גם תיתן הצהרה, זה לא נותן פתרון לשר או לרשות הממונה לקבל או להיות מחוסה בעניין זה. לכן היה מחלוקות סביב הנושא הזה, אבל לרגע לא היה נושא פוליטי, ויש מדובר באנשים מבוגרים, מבינים את המשמעויות. הדבר הכי חשוב הוא הנושא הזה שאף אחד לא מוכן לקחת אחריות, ובעניין של הפגיעה האישית שיכולה לקרות מן הסתם באזורים שיש בהם פגיעות קשות והרג בני אדם, וזה כל החשש. ואני מקווה שאנחנו עובדים כרגע על הנושא שימצא פתרון שייתן מענה לשר אלי ישי, כדי שלא יעמוד במבוכה אם חס וחלילה יקרו דברים כאלה. נמשיך להתעדכן. סגן השר איוב קרא, תודה רבה לך. תודה גם לכם.